טיולי שורשים בבחריין. שמעתם על דבר כזה פעם? אורנה דרום ואריאלה דרי נוסעות לטיולים כאלה. שלום גילותיי. שלום, שלום. אז לפני שנדבר איתכן, אנחנו רוצים לשמוע ולראות את אימא, רוזה, בראיון שהיא נתנה לפני כמה חודשים, הנה. אם באמת יהיה הסכם גם עם בחריין, את חולמת על הרגע שבו תגיעי לשם שוב? נכון, כן, כן, כן. את היא הראשונה לנסוע? אני הראשונה לנסוע למרוח. טוב, אז ראש הממשלה נתניהו צריך למהר לחתום על הסכם. בטח, במהר. הלוואי, הלוואי נלך באמת לזכור את האנשים שם, אולי הם חיים, אני יודעת. זה קרה לך לפני כמה חודשים, ולמרבה הצער, אמכן לא זכתה להיות הראשונה, היא הלכה לעולמה בינתיים. אז אתן שם גם בשמה, נכון, אריאלה? נכון מאוד. אני רואה שאתן מתרגשות. אנחנו מאוד מתרגשות. אני אורנה וזאת אריאלה. אנחנו רוצות לספר שאימא באמת לא זכתה, אבל את כל הסיפורים שלה שמענו לפרטי פרטים. אימא נולדה בבחריין, גדלה בו עד שנת גיל 20, שנת 53, ערב יום עצמאות, במדינת ישראל, נחתו עם מטוס פרטי בארץ ישראל, ארץ הקודש, והשאירו מאחוריהם זיכרונות מדהימים. אימא חלמה להגיע לבחריין, ארץ הולדתה, וציינה את זה בכתבה המרגשת שעשיתם, ובזכות הכתבה הזאת בעצם אנחנו פה. אנחנו רוצות לספר בעצם שמאז הכתבה התחקו אחרינו, אחרי הסיפור של כל יוצאי בחריין, החיים בארץ ובקצוות העולם, התחקו אחרינו, ואנחנו עזרנו ואספנו עוד ועוד ועוד אנשים, גייסנו את כל הקהילה כמעט שאנחנו יודעים, אולי יש כמה שפספסנו, והגענו לפה 47 איש, יוצאי בחריין או צאצאיהם. אנחנו, אריאלה ואני, בעצם הנכדות של סבא כדורי מורד, שחי פה, היה פה, היה סוחר, והעלה את כולם במטוס פרטי לארץ ישראל. כמה מכם במשפחה נסעתם? זאת אומרת, זה לא רק אתן, נכון? מהמשפחה שלנו, שבעה, אריאלה עם שלושת ילדיה, ואני עם בעלי ובני. אבל יש איתנו בעצם את הצאצאים של רב שמעון הכהן, שהוא בעצם היה הרב של הקהילה היהודית כשחיו פה, ולמעשה בית הכנסת שוחזר ושוקם ונחנך בפורים בשנה שעברה, ואנחנו עוברים פה חוויה מטורפת עם המשפחה. הגיע עם המשפחה בעצם גם הנין של הרב, וגם הבן שלו, בן ה-90. ואני סתם מנסה לחשוב מה רוזה זכרה לברכה הייתה אומרת, לא הייתה רואה אתכם שם עכשיו. וואו, אני הולכת כל הזמן עם הצעיף שלה ועם הדברים שלה. איתנו. מרגישים שאיתנו. איזה כיף. תודה רבה שדיברתם איתנו, ותיהנו בטיול הזה שנראה מאוד מאוד מרגש, כמובן, עבור כולכן. תודה רבה, להתראות.